הרב, זה מצווה לעלות להר הבית? היום זה מצווה, מחזיקים את זה בכל הכוח. מי שעולה להר הבית הוא כלי מחזיק ברכה? זה שם, אז זה עד עבר אני אקחים. עד עכשיו אני מרגיש מיום שהייתי כאן. הרב, היה שם? השתקעו. שעה בכתוב ההוראה לציבור שמצווה לעלות. באמת, זה הדפה השני. פה, אם אני יכול להגיע, אז יקללו אותי יום ויום, כן? אנחנו עולים בואו נדעת להר הבית, אני רוצה שתפייל על הרב? כן, אני לא יודע, אני אשמע את הרב. כשנגיע, הרב, כשנגיע לבית המקדש כל יום. אמן!